זה כבר לא סוד שבמקום חדשות אנחנו קוראים ורואים רק מה שעובר את מסננת הרייטינג. תכני האקטואליה בתקשורת המרכזית רבועים בתוכן שיווקי ובפרסומות ומותים לטובת בעלי האינטרסים. התקשורת כבר מזמן אינה כלב השמירה של הדמוקרטיה, אלא כלב השמירה של הרייטינג. בנקודה זו אנחנו נכנסנו לתמונה, וכבר לפני מספר שנים הצענו טלוויזיה עצמאית ואיכותית באינטרנט, הטלוויזיה החברתית. טלוויזיה שיש בה ייצוג הולם לנשים ולגברים, סוגיות חברתיות בניגוד לשיח מיליטריסטי שמבוסס על הפחדה, ובמה לאזרחים מקבוצות שונות בחברה, ולא לפרשנים שיפרשו אותם. טלוויזיה חברתית, דיברנו עליה כאן בעבר, גוף מאוד חשוב שממש פתח מהדורת חדשות משלו באינטרנט, שהאמירה היא חד וחלק ברורה והיא האשמה כלפינו, האנשים שיושבים בכלי התקשורת המסורתיים. מאחורינו 1,500 כתבות וידאו ומהדורות אולפן, ואיתנו עשרות אלפי צרכני תקשורת נאמנים, שצופים בנו מדי שבוע באתר האינטרנט, בפייסבוק, ביוטיוב או בשידור המחזורי בטלוויזיה. גם בחול צופים בנו, ומאות מהכתבות תורגמו לאנגלית ומופצות ברשת. עם ההצלחה הזו, אנו רוצים לפרוץ קדימה ולהפוך לאתר חדשות יומי, דבר שמחייב את שדרוג האתר שלנו, שתוכנן במקור לתכני וידאו בלבד. זה הרגע בו אנו מבקשים את תמיכתכם, כדי שנוכל להפוך מאתר וידאו לאתר חדשות יומי, שמזרים ידיעות חדשותיות כתובות. את הסקיצות הגרפיות כבר הכנו, הנה. באתר המחודש שיהיו לנו דבר מערכת יומי עם אמירה נוקבת על סדר היום, עדכוני חדשות שוטפים שיגיעו מפעילי שטח ומארגונים, ויהיו גם עדכוני חדשות מאתרי תקשורת עצמאיים אחרים. האתר יעבור מתיחת פנים עיצובית, ויותאם לצפייה גם במכשירים ניידים. אחרי השדרוג יהיה בישראל סוף סוף אתר חדשות מקצועי ועצמאי שסדר יומו לא נקבע על פי שיקולי רייטינג. אתר חדשות שמהווה במה לארגוני החברה האזרחית ובית לצרכני התקשורת שאמרו מזמן די לערוצי התקשורת המסחריים. יחד איתכם נוכל להגשים זאת עוד בתחילת השנה. היו נדיבים ובנוסף סייעו בהפצת דף הקמפיין בתוספת מילים אישיות משלכם. מצידנו כבר הוכחנו שאנו מקצועיים, ביקורתיים, נשכניים וגם בעלי יכולת שרידות ויציבות. כל זאת מבלי לשלב תוכן שיווקי ומבלי שתהיה לנו באתר ולו פרסומת אחת. אין בעלי הון שמממנים אותנו ואין תמיכה מהמדינה. תמיכתכם נחוצה לנו מאוד. תודה.